המלכה אם נכנסה עכשיו, זה לא להאמין. הכניסות ש... מינימום. כן. מה שלומך, דידי? מה העניינים? הכל בסדר? נושי? מה, זה הצד הטוב שלי בטלוויזיה? נושי, אני פה, סתכל אליי, דבר איתי. זה הצד הטוב שלי של הטלוויזיה. אין לך שום צד טוב, אתה לא מבין? אוף, הוא חייב להרוס לי. מה קורה? בסדר, אנחנו מדברים על The Voice. התמכרתי, בטירוף התמכרתי. ברור, ברור. אתם ראיתם? ברור. היה מדהים, מדהים. קודם כל, כל התוכניות, כולם שרים שירים של אדל. כן. די, צריך לשים שלט, די אדל, פליז. די לאדל. די, חפרו, חפרו אדל. די, באמת. הייתי ככה מלהיות מנטור בתוכנית, בדיוק. מה זה ככה? פנו אליי, נשמע לך. ו? שאלתי אותם אם יש להם כיסא שנהיה גם למיטה. אתה יודע, על כל מקרה שיהיה אופציה גם למיטה. כמה טוב שלא. זה במחלקת ביזנס שלהם. מחלקת ביזנס של המנטורים. תעשה לי נאם, אל תעשה לי גבוה. אהה. יום. קבלו בבקשה את מאור טיטו. הלאה, חמוד שלנו. בוא, שב. תודה. היי, מאור, מה שלומך? מה נשמע? הכל בסדר, איך אתה? בסדר גמור. ברוך הבא אלינו. תודה רבה. אחרי הבליינד אודישנס שהיה לך? כן. איך היה? היה מרגש. דופק כמה? אני לא יכול להגיד לך כמה, זה היה... עכשיו הרגע הראשון שעומד על הבמה, לפני שמתחיל השיר בכלל, מה קורה לך בגוף? סיפרתי את זה אחרי. כן. הרצתי את ה... את הילדות שלי כזה, מגיל קטן כזה, לפני שאני עולה, רצתי הכל, רצתי הכל, ואמרתי, יאללה, אני עולה לתת את מי שאני. ועליתי ונתתי את מי שאני, אני... פשוט כך, בלי לראות, בלי כלום, אל מול הגב הזה. כן. אני חייב לראות את זה, בואו נראה את זה רגע, בואו נראה את האודישן שלך. יאללה. תמיד לאן שלא נסעתי, במסלולי אהבות, הייתי איתי. עם משקפי השמש באתי, מסתיר את הסודות, מסתיר אותי. את מי את אוהבת, את מי את אוהבת. בלילה במיטה לחשתי, הרי את יכולה כבר לקבל אותי. מכל השאלות נחלשתי, בדיוק דפק הלב, ואדמה רעדה, קצת משונה שלא נשאר. וואו, זה מרגש אותי, כל פעם חזר. זה מרגש, נכון? כן, אני כל יום לוחץ לראות מה השתנה, אבל זה אותו דבר. אני גם מכיר את הלחיצה הזו של שלומי, זה הלחיצה של העצבים, של כאילו של ברור שאני אסתובב אליו איזה עצבים, אז אמר הזה, זה מצוין הוא. ואביב גפן, שהוא, אני חוזר ואומר את זה, הוא מלך בעיניי, הוא שומע דברים ורואה דברים קדימה. בכלל, אני חושב שכולם... יש אחריהם, אתה יודע, הערצה גדולה וקהל גדול. הייתה לך אבל איזו התלבטות במי לבחור באמת? אם להגיד את האמת, לפני שהגעתי לבליינד, אני הייתי בטוח שאם שלומי מסתובב... אתה הולך עם שלומי. כאילו, זה רק שלומי. כאילו, אם כולם מסתובב ושלומי לא, אני אהיה שמח, אבל אני איפשהו מבואס. אוקיי. על הבמה, נשארתי עם ההחלטה הזאת, וכשאביב דיבר ואמר עם הטיפה סלסולים, בא לדרוג וזה, אתה יודע, טיפה חשבתי, אבל עדיין, זה היה, כאילו פה זה היה שלומי, ולא יכולתי שלא לבחור בו. כי אביב זה סיכון גדול, אתה יודע, אבל סיכון כיפי. כן, אביב זה סיכון כיפי. סיכון שאני הייתי, אני לא יודע, אני הייתי לוקח אותו, אני הייתי אומר, אם אני רוצה לעשות משהו שונה, to make a difference, מה שנקרא, הייתי עושה את זה עם אביב. אתה קודם כל תלמד לשיר, אחרי זה תבחר בעלי. זה גם נכון, אתה יודע, אולי יהיה פעם תחרות דיבורים. הייתי לוקח את אביב, מי שמרה איזה זמר אתה, עזוב לך, אתה זמר אתה. הראל, ממרום שמונה שנותיך, מה יש לך להגיד לו? שמונה שנים אחרי. שאני לא מקנה בו. כן, אה? כמה משקל מאבדים? אני מקנה ולא מקנה. כן. יש משהו מאוד מלחיץ, אבל עם זאת מאוד... מחזק כזה, ומעצב. אני רואה אנשים שעולים... יש שמונה שנים אחרי, לאן אתה יכול להגיע, אתה מבין? זה מדהים, אני אשמח להגיע לאן שהוא הגיע.